התחלת? לא לעצור, לא משנה מה. 3, מתחיל הגדלת מסך, 3, 2, 1, 0. יופי, התחלתי. טוב, אנחנו הולכים להתחיל את המשחק. איזה דמות אתה הולך לקחת? קולט. הוא הולך להיות קולט, אני הולך להיות פייפר, ושים לב אם אתה מפסיד לי, אתה פשוט עף למים עם כל הבגדים, ואני רואה שזה חולצה של ריפלי, ומכנס של ריפלי, זה בגדים יקרים, חבל שתיפול. יאללה, נתחיל. והתחלנו את המשחק, חברים. אני מזכיר שאם אתם רוצים לשחק מולי, פשוט חפשו אותי ברחוב, תנצחו אותי ותזכו בהרבה כסף. אז חברים, זה הזמן שלכם. והתחלנו את המשחק, קוראים לך בוט, אני רואה, זה אומר שאתה בוט כאילו? אוקיי. התחלנו. קולט נגד פייפר, זה קשה, אבל... הנה 1-0 הכי קליל שהיה לי עד היום. יואו, לא מאמין. בוא נהרג אותי, 1-0, נתתי לך להרוג אותי. אנחנו ממשיכים. אני פשוט רוצה שזה יהיה מעניין, אתה מבין? הנה 1. תכוון עליי 2 ו-2-0, לא. ו-1-1, אנחנו עוברים עכשיו לסיבוב המכריע. אם אתה מנצח אותי, אתה זורק אותי לבריכה עם הבגדים. 1. וואי, זה צמוד, חבר'ה, זה צמוד. מי ינצח? מי ינצח? בוא אליי ו... יואו, פספסתי ובום! חברים, 2-1 לי, ניצחתי, מה שאומר שאתה עף עכשיו עם הבגדים לבריכה. יפה. עכשיו יש לך צלם טוב. עזוב את הטלפון. שב. בואי, דני. צלם את הכיסא, אבל זה הקו. רגע, לזוז, אבל לא לעמוד באמצע, לא לעמוד באמצע. זה יותר מדי, אבל מרחוק. אל תדאג, אל תדאג. לא, זה לא. אם שאני שואל אותך, יש לך משהו להגיד, אתה אומר כולם לתת לייק ולהירשם כמנוי. צילמת? אתה מצלם? כן. טוב חברים, עכשיו זה קורה, הגיע הרגע, יש לך משהו למסור לצופים? כן. שימו לייק ותרשמו לערוץ. וזה קורה עוד 3, 2, 1. חבר'ה, לייק ועוקב.